מה אם הכל מחובר? מה אם אין באמת אני ואתה, אלא רק אחד שמחפש להכיר את עצמו דרך כל מה שקיים? בעולם שבו המדע, הפילוסופיה והתודעה נפגשים, מסתתרת הבנה עמוקה על טבע המציאות. היא פשוטה, עתיקה ומהפכנית. קוראים לה חוק האחד. בסרטון הזה נצלול יחד לעקרונות הבסיסיים של חוק האחד, כפי שהוסבר לנו בסדרת תקשורים שבוצעו בין השנים 1981 ל-1984, על ידי מקבץ ישויות בשם רע, באמצעות תהליך מדויק של תקשור בטרנס עמוק. תקשור בטרנס הוא מדויק יותר מתקשור רגיל, משום שהתודעה של האדם דרכו מגיע התקשור לא מפריעה או משפיעה על המסר המתוקשר. סך הכל היו 106 תקשורים וכ-2,600 שאלות שנשאלו על ידי הצוות שתקשר את רע, דון אלקינס, ג'ים מקארתי וקרלה ראקרט. רע מציגים עצמם כישות קולקטיבית שהגיעה ממישור קיום מתקדם כדי לעזור לנו להבין את טבע הבריאה, התודעה ואת מסע ההתפתחות הרוחנית של כל ישות. המסר המרכזי של חוק האחד פשוט להפליא, אבל עמוק ביותר. הכל הוא אחד. בואו נעבור על העקרונות העיקריים שרע לימדו. כל אחד מהם הוא מעין מפתח להבנה עמוקה יותר של עצמנו ושל היקום. אם תרצו להעמיק באחד או יותר מהמושגים שאזכיר, אני מוסיפה לינקים במקומות הרלוונטיים לסרטונים שמסבירים יותר לעומק את המושג. תוכלו לראות את הלינקים גם בתיאור של הוידאו למטה. אחדות. העיקרון הראשון והבסיסי ביותר הוא האחדות של כל הבריאה. הכל, החומר, האנרגיה, התודעה, אתם ואני, כולם התגלמויות שונות של אותו בורא אינסופי. אין באמת הפרדה. ההפרדות שאנו חווים הן אשליה של התודעה. כל חוויה, כל אדם, כל רגע הם חלק מאותו שלם אחד. רע מסביר לנו על עצמנו, וכיצד אנחנו למעשה דבר אחד, והדבר הזה הוא הבורא האחד האינסופי. אתם כל דבר, כל ישות, כל רגש, כל מאורע, כל מצב. אתם אחדות, אתם אינסופיות, אתם אהבה אור, אור אהבה. אתם. זהו חוק האחד. הבריאה. לפי חוק האחד, כל הבריאה נובעת מתוך בורא אחד אינסופי, תודעה טהורה שאין לה התחלה או סוף. מתוך אחדות מוחלטת זו נולדת תשוקה מסתורית, הרצון של הבורא להכיר את עצמו. הרצון הזה מוביל לתהליך תודעתי שבו מתפתחות 3 חריגות עיקריות: הרצון החופשי, האהבה והאור. הרצון החופשי מאפשר לבורא לחקור את עצמו דרך יצירה וחוויה. האהבה או הלוגוס היא הכוח היצירתי שמעצב יקומים שלמים. והאור, האור הוא החומר הבסיסי של כל מה שקיים. כל הבריאה, על כל צורות החיים, החומר, הזמן, המרחב, היא למעשה מחשבה בתוך תודעת הבורא, וכל תכליתה לאפשר לבורא האחד לחוות את עצמו דרך אין ספור דרכים. כל הדברים, כל החיים, כל הבריאה הם חלק ממחשבה מקורית אחת. הרצון החופשי. הבורא נתן לכל ישות את הזכות לבחור. הרצון החופשי הוא מקודש. אף ישות חיובית אינה מכריחה או כופה. זוהי דרך לאפשר לנשמה להתפתח מתוך החלטה אישית, מתוך אהבה ולא מתוך פחד. גם הטוב וגם הרע נוצרים כחלק מהזדמנויות בחירה. המטרה אינה לנצח את הרע, אלא להבין, ללמוד ולבחור באופן חופשי. הדחיסויות. ההתפתחות הרוחנית נעה דרך 7 דחיסויות או 7 רמות תודעה. הדחיסות הראשונה היא עולם היסודות, אש, אוויר, מים ואדמה.
הדחיסות השנייה היא עולם החי והצומח. הדחיסות השלישית היא האנושות והמקום שבו אנחנו נמצאים כעת. דחיסות הבחירה שנדבר עליה עוד מעט. הדחיסות הרביעית היא דחיסות האהבה, החמישית חוכמה, השישית משלבת אהבה וחוכמה, השביעית היא השער לאינסוף או הייחוד עם הבורא, שלאחריו מתחילות שוב 7 דחיסויות קיום חדשות. המסע הרוחני הוא ארוך, אינסופי, מלא גילוי וצמיחה, ומטרתו כאמור לאפשר לבורא להכיר את עצמו. כל חוויה שאנחנו חווים נאספת ומגלה לבורא משהו נוסף על עצמו. להעמקה בנושא הדחיסויות, הקליקו על הלינק בצד ימין למעלה. הבחירה, שירות לעצמי מול שירות לאחרים. החיים בדחיסות השלישית, כלומר העולם כפי שאנו מכירים אותו, מציבים בפנינו בחירה רוחנית מרכזית. האם נפנה לדרך של שירות לאחרים, נתינה, אהבה, חמלה, או שנבחר בדרך של שירות לעצמי, שליטה, אגואיזם, מניפולציה. הבחירה הזו היא הבסיס לכיתוב, סוג של טעינה אנרגטית של הנשמה, והיא צריכה להתבצע מתוך רצון חופשי. ככל שאנו מקבלים החלטות עקביות בכיוון מסוים, כך אנו מכתבים את תודעתנו ומכינים עצמנו למעבר לדחיסות הבאה. כאשר נעבור סף מסוים של כיתוב, נהיה מוכנים לעלות לדחיסות הרביעית, היא דחיסות האהבה. אם תרצו ללמוד עוד על הבחירה בין שירות לעצמי ושירות לאחרים, הקליקו על הלינק בצד ימין למעלה. הזרזים. מה שקורה לנו במהלך החיים אינו מקרי. כל הקשיים והאתגרים, כל הדברים השמחים, הם זרזים שמספקים לנו הזדמנויות לצמוח, לאבד רגשות ולהבין את עצמנו טוב יותר. אחד הזרזים העיקריים שלנו הוא מערכות היחסים שלנו עם אחרים. הזרז עוזר לנו להאיר מקומות בתודעה שדורשים ריפוי או שינוי. אם לא נלמד את השיעור, או במילים אחרות לא נאבד את הזרז, חוויות דומות יחזרו שוב ושוב, עד שנקלוט את המסר. המטרה של הזרזים היא לעזור לנו להגיע למקום שבו אנחנו מבצעים את הבחירה בין שירות לעצמי לשירות לאחרים, ומתחילים לפעול לכיוונה. כאשר נצבור מספיק מטען להשגת הבחירה שלנו, נעבור לדחיסות הקיום הבאה, הדחיסות הרביעית, בתהליך שרם מכנים האסיף. אם תרצו ללמוד עוד על האסיף, הקליקו על הלינק שמופיע בצד ימין למעלה. מסך השכחה. למה איננו זוכרים את מקורנו הרוחני? למה אנחנו לא מודעים לכך שכולנו אחד? לפי רע, כאשר הנשמה מתגלגלת לגוף פיזי, יורד מסך של שכחה, שמפריד בין השכל המודע לשכל הלא מודע שלנו, על מנת לאפשר לנו בחירה אמיתית בנתיב השירות לאחרים, או בנתיב השירות לעצמי. בלי מסך השכחה, הבחירה לא הייתה חופשית, אלא אוטומטית. אם היינו יודעים שכולנו אחד, היינו פועלים באופן אוטומטי בשירות לאחרים, מבלי באמת לבחור בכך. זהו חלק מהיופי שבמשחק החיים, לגלות מחדש את האמת מתוך החוויה האישית שלנו. אם תרצו להעמיק יותר בנושא מסך השכחה, הלינק נמצא בצד ימין למעלה. שכל, גוף ורוח. הישות האנושית איננה רק גוף, כמו שרבים בעלי השקפת עולם חומרית חושבים. רע מדברים על 3 מרכיבים משולבים, שכל, גוף ורוח. שלושתם יחד יוצרים מכלול אחד שלא ניתן להפריד אותו לחלקיו, שמטרתו חוויה ולמידה. כאשר אנו עובדים עם עצמנו, בריפוי, במדיטציה, במערכות יחסים, עלינו להתייחס לכל המרכיבים האלה, ולא רק לצד הפיזי. כל המסע הארוך כלפי הייחוד עם הבורא, מאפשר לנו להיזכר מי אנחנו, להבין מהם העקרונות על פיהם פועלת הבריאה, ומכאן לחיות חיים הרמוניים יותר, וללכת בדרך של התפתחות רוחנית, וחיים של שלום פנימי. אם אהבתם את התכנים,
אתם מוזמנים להעמיק עוד בספרים של חוק האחד, לקרוא את התקשורים באתר של LL Research, או להקשיב להקראה בעברית של התקשורים בערוץ חוק האחד בעברית. הקמנו גם אתר לחוק האחד בעברית. הכתובת על המסך. המסע שלכם מתחיל כאן, בחקירה פנימית, בחופש לבחור ובאהבה לכל.